ההורים רוצים לצאת. ההצגה מתחילה עוד מעט, והבייביסיטר עוד לא הגיע. הבייביסיטר כן הגיע. איזה אוצר של שמרטף, מהימנה, רצינית. היא לא הטיפוס שתפתח פריג'ידר או תביא בחורים הביתה. והיא אוהבת ילדים, והילדים אוהבים אותה. הזמן עבר מהר. ההצגה הייתה נפלאה. הם נהנו הערב, כי ידעו שהילדים בידיים טובות. מה קרה כאן? ואיפה הילדים שלי? הילדים המסכנים שלנו? איפה הם? וזהו פתרון התעלומה. הילדים אוהבים שוקולד אליט, לכן קבלו את הבייביסיטר כדי שיוכלו באין מפריע לאכול שוקולד אליט. כן, הילדים יודעים מה טוב. שוקולד אליט, שוקולד אליט, באמת נפלא. כל מין משהו מיוחד. בין המינים הרבים, אליט, שוקולד חלב, השוקולד החדש זבת חלב, חלב מלא, שוקולד חלב אלפינה. שוקולד אליט, טעים תמיד, מתאים תמיד.